היי, קוראים לי קרן ידובסקי חירותי, והאמת היא שאני בזכות אדירה לשבת כאן היום בזום הזה. אני מאוד מתרגשת, ויכול להיות שגם ההתרגשות הזאת תצא לפועל כשאני מדברת, כי אני גם מאמינה שמה שצריך לצאת יוצא. אז אחד, תודה שאתם מקשיבים, ותודה על הזכות. שתיים, תודה שהזמנתם אותי ל-5:55, לדבר הכל כך מרגש הזה של להכיר אנשים ולהיות באיזו הנהגה מעגלית ולזכור שהאנושות בנויה מכולם ביחד, שלכל אחד יש חלק בתוך הפאזל הזה, ורק כשאני מוכנה להיות החלק שלי בפאזל, כל אחד מוכן להיות החלק שלו בפאזל, התמונה המלאה קורית. אז כשהוזמנתי על ידי צוות 555 להיות, קודם כל אמרתי, וואו, שאני אוכל לתת או לעזור, ואז נזכרתי שאני פשוט צריכה להיות אני, כי זה מה שאני מבקשת, אז אני. אז היי, בטייטל שלי מה אני עושה? אני מנטורית לביטוי והגשמה, אני בעלים של בית ספר למשחק ומנהיגות, אני מכשירה בין עם מנהיגים או בין עם אומנים או בין עם כל מי שרוצה ומבקש, מכשירה אותו ללכת את הדרך שלו. כל אדם והדרך שלו, ולבטא את מי שהוא בא להיות באמת. כי במהלך השנים למדנו להיות בהשוואה, ולמדנו להיות כמו, או ככה צריך. בדיוק ההפך ממה שאני חושבת שצריך להיות, כי אם כל אחד יסכים בתוך המסגרת, בתוך החברה, כי אנחנו בסוף חברה, להיות מישהו בא להיות, גם אם מישהו לידי בדיוק אותו דבר כמוני, אבל אני אסכים להביא את החלק שלי בדיוק אותו דבר כמוני, והוא יסכים להביא את החלק שלו בדיוק אותו דבר כמוני, יהיה פה משהו טוב יותר. אז יכול להיות שאני חיה באיזה עולם אוטופי, אבל אני באמת מאמינה שככל שאנחנו נסכים ונקדיש זמן להיות מי שבאנו להיות, העולם הזה עוד עלול לקרות. אולי מחר או אולי מחרתיים, אבל אם נסכים להיות הדבר, בסוף הדבר יקרה. אז אחד הנקודות שאני עובדת דרכם במוכנות או להכשיר את האדם ללכת את הדרך שלו, זה לא להגיד לו מה אני חושבת שהוא צריך להיות, אלא לתת כלים להזכיר לו שהוא יכול לבטא את עצמו בכל מיני דרכים. ומה זה ביטוי? ביטוי זה לא רק על לדבר, ביטוי זה הוויה, ביטוי זה להיות, ביטוי זה להסכים להיות במלואי, אבל ההסכמה הראשונה של להיות במלואי מדברת על מה אני משדרת לעצמי, איזה דברים אני משדרת לעצמי ואיזה דברים אני משדרת החוצה. ואגב, מה שאני משדרת לעצמי ומה שאני משדרת החוצה, ככה גם נקלט אצלי. כל מה שאני אשדר החוצה אני גם קולטת אליי. ולכן אם אני מוכנה להיות הביטוי המלא של מי שבאתי להיות, בין אם זה המחשבות שלי ובין אם זה הרגשות שלי ובין אם לדעת לנהל את זה, own your life מה שנקרא, לדעת לנהל את המחשבות ולדעת לנהל את הרגשות ולדעת שזה גם אפשרי, לדעת להיות הדמויות שאני בוחרת להיות וללכת איתם ולמצוא את הדרכים שבהן דרכי ולמצוא השראות במקום השוואות. אגב, אם נוריד את הוו ונשים רש במקום, אז זה השראה, ולהסתכל על סביבתי ולקבל מהם השראה. הנה, יש לי עכשיו צמרמורת שאני אומרת את זה, ולקבל מהם השראה ולהיזכר דרכם בי, להיזכר דרכם בי, במנוע שלי, במה אני באתי לתת כאן לעולם. והחלק השני שאני עוסקת בו זה לדעת לשחק את התפקיד הראשי שלי, לדעת במסע הגיבור של תסריט חיי להיות הגיבורה, ולהבין שיהיו קונפליקטים, שהקונפליקטים האלה מגיעים כדי לאפשר לי להיות יותר טובה אל מול עצמי, כדי לאפשר לי לגלות את הגיבורה שאני, כי כולם לימדו אותנו להיות כמו, ודווקא הקונפליקט מחייב אותי למצוא דברים מתוכי, שכל האנשים מסביב באים, עושים ונותנים לנו את האפשרות להיות אנחנו. כשביקשתי להיות חלק מטד, ואני מלווה בטד בהתנדבות דוברת, זה כי הבנתי שטד הוא מקום בו האדם עומד והוא ההשראה. וכשהוא והוא ההשראה, הוא מדליק אצלי את התדר, להיות ההשראה שאני עצמי. דרך האדם או האישה שעומדים שם על הבמה, כשהם נמצאים במלואם והם מוכנים להיות אותנטיות, אני נזכרת בחלקת האלוהים שאני. אני נזכרת במי אני ומה אני באתי להיות. לא בדברים שאני אמורה לומר, לא בדברים שאני אמורה לעשות, אלא במהות שלי. וכדי להיזכר במהות שלי, אני צריכה לצאת במסע. אז
מה באתי לתת? באתי להיות אהבה. באתי להיות מי שבאתי להיות, ולכן אני בעצמי עברתי שיעורים מאוד קשים. אני בעצמי חוויתי משברים לא פשוטים וטעיתי. טעיתי כל כך הרבה פעמים. אני חושבת שהייתי צריכה להיות בשנאה כדי לדעת מהי אהבה. והייתי צריכה להיות בבור כדי לדעת שאני יכולה לצאת ממנו. והייתי צריכה להיות בהשוואה כדי לדעת שאני השראה ואחר השראה. הייתי צריכה להיות בכל הכתבים והייתי צריכה לעבור שיעורים כדי להיזכר מי אני ומה באתי להיות. ולכן, כשעומד דובר בטד, והוא מספר את המסע שלו, את מסע הגיבור שלו, ואני עומדת ומתחברת וצופה בו, ולא מעתיקה ממנו, אלא פשוט בהוויה, שותה את הדברים, את האנרגיה, את מה שהוא בא להיות, אני נזכרת בי. אני נזכרת באפשרויות לעלות מעל משברים, באפשרויות להתעלות, באפשרויות להיות הגיבור דווקא מרגעים של משבר. כי המקום הזה בטדקס, שכל כך הרבה שנים רציתי להיות חלק ממנו, שאני הייתי מוכנה להתנדב, אגב, אני אומרת לכם גם היום, אני מוכנה גם להכין קפה ותה אם צריך, כי המקום הזה בנוי לא רק ממרצים מרהיבים, אלא מקבוצת אנשים שמובילה את זה ומוליכה את זה, נשים וגברים כאחד, בין אם זה המנטורים, המלווים המתנדבים, מי שזכיין וזכיינית שהביאו את זה, כל הקבוצה הזאת מאנשים שמבקשים. בואו נהיה השראה, בואו נדליק חזרה את הניצוץ בתוך הלב שלנו ונזכור מה באנו להיות. וכשאנחנו נופלים וכשאנחנו מפחדים, אף אחד לא יוציא אותנו, אבל אם כולם יהיו שם לעזור לנו לזכור שיש לנו את היכולת לצאת מזה במלוא כוחנו ולהיות הגיבור של סרט חיינו. אני מקווה שכל אחד ואחת מאיתנו יקחו מפה משהו ויזכרו מי אנחנו ומה אנחנו, ותזכרו, כל משבר הוא משבר, אבל שנייה אחרי זה הוא ההזדמנות הגדולה ביותר שלנו להכניס את האור בתוך השבר ולהיות מי שבאנו להיות, מחוברים לאנרגיה הגבוהה ביותר ולהיות הביטוי שהכלי שאנחנו, מתוך השראה. ורק כשאני אהיה חלק מהפאזל שאני באתי להיות, תמונה מלאה תהיה תמונה. תודה.